עוד לפני שהתחלת, אין. בסדר, מה? בסדר, שואלות. אה, סליחה, לא ראיתי שאתם שתיים. אז גם מה שאת רוצה וגם מה שאת רוצה, אין. אין, הוא לא מבין. הוא לא מבין, אין. אני הכי מבין שאין. לא, אנחנו לא באנו בשביל... דושים, דבק, מסקינג טייפ, פבטיחים, שבויים, אקונומיקות, אקונומיקות, כלכלה, שלום עולמי, מלכות יופי, הכל עד. אנחנו מחפשות את הזה. עוד של 34, מחפשות את המה. אין, הוא לא מבין, הוא לא מבין, אין. מה אני לא מבין? אתן לא מבינות שגם את מה שאני לא מבין, אין, כי הכל עד. מאותגר, אנחנו לא מחפשות את הזה שלך, אנחנו מחפשות את הזה שלנו. אם אין לי את הזה שלי, אז את הזה שלכן, בטוח אין. אני לא מבין. בואו, תפסיק להיות כזה חד מימדי, וואו. אנחנו מחפשות את הדבר הזה, אוקיי? את זה, צהוב, זוהר, נראה כמו אפרסק סעיר, אבל זה לא אפרסק, זה בלתי אכיל, זה רעיל וזה שובר את השיניים, ואתה מקפיץ אותו ביד שלך. כדור! איך שאתה לא קורא לזה? אז זה ה... זה שלכן. מלך השבועים. אני רציתי להגיד את זה. בסדר, אמרת. יואו, למה אתה נכנס לי לדברים? יואו, למה אתה לא חייבת לשאול כעד אנשים? כי זה משפט אחד, ממש היה לי חשוב להגיד אותו. לא, כי זה היה... אני לא מתכנת מראש מה אני יכולה להגיד את הדברים האלה. אלו, אלו, אלו. אלו, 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 אלו. האחיות יוסלפי. דום שתיקה, אצלי עכשיו הכדור, נכון? אז אם זה הכדור של מלך השבועים, אז אתן עכשיו שבועיות שלי, נכון? בבבא, כל אחת לוקחת מטאטא ואתם נקות את המחסן. בסדר, זרזיר. המלך זרזיר. בסדר, המלך זרזיר. תודה רבה, סיימתם עם המחסן, אני אשחרר אתכם. בסדר, איפה יש פה מטאטא? את. אני לא יכולה להמיד מה שאני רוצה, כאילו, לעמוד במחסן. אני אמרתי את הדברים, אני נשבר לי פה הציבור. אני אמרתי את הדברים.